פרק י"ט. ויצא הגורל השני לשמעון, למטה בני שמעון למשפחותם, ויהי נחלתם בתוך נחלת בני יהודה. ויהי להם בנחלתם באר שבע ושבע ומולדה. וחצר שועל ובלה ועצם, ואל תולד ובתול וחורמה, וצקלג ובית המרכבות, וחצר סוסה, ובית לבאות ושרוחן, ערים 13 וחצריהן, עין רימון ועתר ועשן, ערים 4 וחצריהן, וכל החצרים אשר סביבות הערים האלה, עד בעלת באר רמת נגב, זאת נחלת מטה בני שמעון למשפחותם. מחבל בני יהודה, נחלת בני שמעון, כי היה חלק בני יהודה רב מהם, וינחלו בני שמעון בתוך נחלתם. ויעל הגורל השלישי לבני זבולון למשפחותם, ויהי גבול נחלתם עד שריד. ועלה גבולם לימה, ומר עלה ופגע בדבשת, ופגע אל הנחל אשר על פני יוקנעם. ושב משריד קדמה מזרח השמש, על גבול כסלות תבור, ויצא אל הדוברת, ועלה יפיע. ומשם עבר קדמה מזרחה, גיטה חפר, עיטה קצין, ויצא רימון המתואר הנעה. ונסב אותו הגבול מצפון חנתון, והיו תוצאותיו גא יפתח אל, וקטט ונהלל ושמרון, וידעלה ובית לחם, ערים 12 וחצריהן. זאת נחלת בני זבולון למשפחותם, הערים האלה וחצריהן. לישכר יצא הגורל הרביעי, לבני ישכר למשפחותם, ויהי גבולם יזרעאלה והכסולות ושונם, וחפריים ושיעון ואנחרת, והרבית וקישיון ואבץ, ורמת ועין גנים ועין חדה ובית פצץ. ופגע הגבול בתבור ושחצימה ובית שמש, והיו תוצאות גבולם הירדן, ערים 16 וחצריהן. זאת נחלת מטה בני ישכר למשפחותם, הערים וחצריהן. ויצא הגורל החמישי למטה בני אשר למשפחותם. ויהי גבולם חלקת וחלי ובטן ואכשף, ועל המלך ועמעד ומשאל, ופגע בחרמל הימה ובשיחור לבנת. ושב מזרח השמש בדגון, ופגע בזבולון ובגי יפתח אל, צפונה בית העמק ונעי אל, ויצא אל כבול משמאל, ועברון ורחוב וחמון וקנה עד צידון רבה, ושב הגבול הרמה ועד עיר מבצר צור, ושב הגבול חוסה, והיו תוצאותיו הימה מחבל אכזיבה, ועומה ואפק ורחוב, ערים 22 וחצריהן. זאת נחלת מטה בני אשר למשפחותם, הערים האלה וחצריהן. לבני נפתלי יצא הגורל השישי, לבני נפתלי למשפחותם. ויהי גבולם מחלף מאלון, בצע עננים ואדמי הנקב ויבנאל, עד לקום, ויהי תוצאותיו הירדן. ושב הגבול ימה, אזנות תבור, ויצא משם חוקוקה, ופגע בזבול מנגב, ובאשר פגע מים, וביהודה הירדן מזרח השמש. וערי מבצר הצידים, צר וחמת, רקת וכינרת.
ואדמה והרמה וחצור, וקדש ואדרעי ועין חצור, ויראון ומגדל אל, חורם ובית ענת ובית שמש, ערים 19 וחצריהן. זאת נחלת מטה בני נפתלי למשפחותם, הערים וחצריהן. למטה בני דן למשפחותם יצא הגורל השביעי, ויהי גבול נחלתם, צורעה ואשתאול ועיר שמש, ושעלבין ואיילון ויתלה, ואלון ותמנתה ועקרון, ואל תקב וגיבטון ובעלת, ויהוד ובני ברק וגם וגת רימון, ומהירקון והרקון, עם הגבול מול יפו. וייצא גבול בני דן מהם, ויעלו בני דן וילחמו עם לשם, וילכדו אותה, ויכו אותה לפי חרב, וירשו אותה, וישבו בה. ויקראו ללשם דן, כשם דן אביהן. זאת נחלת מטה בני דן למשפחותם, הערים האלה וחצריהן. ויחלו לנחול את הארץ לגבולותיה, ויתנו בני ישראל נחלה ליהושע בן נון בתוכם. על פי אדוני נתנו לו את העיר אשר שאל, את תמנת סרח בהר אפרים, ויבנה את העיר וישב בה. אלה הנחלות אשר ניחלו אל עזר הכהן ויהושע בן נון, וראשי האבות למטות בני ישראל, בגורל בשילו לפני אדוני, פתח אוהל מועד, ויחלו מחלק את הארץ.